אז אני רק עכשיו סיימתי בית ספר, אז אני יוצאת מהבית ספר, אני בבית ספר, כן? אז אני מביא לך את הסטאבית שלי, או משהו בחוץ. איך הם יצאו לפניה? שלי? חברים, דקה מה זה? זה עכשיו שהאבא שלי באוטו. אז והיו שאני תכף יחזור אליכם שאני באוטו. טוב, מצאתי את אבא שלי, אז בואו נלך אליו. הוא בצד הזה. זה זמן ללכת. כל הדברים של בתיק. לא, רק משהו שקשקי בזה. אולי זאת הקופסת אוכל שלי. הנה, אני ממש קרובה לאבא שלי.